כמה חייזרים החליטו לצאת למסע בחלל. הם המריאו עם החללית שלהם ויצאו להרפתקה חדשה. בדרך, כשהיו בחלל, ראו החייזרים עולמות חדשים, כוכבים, גלקסיות ודברים שמעולם לא ראו. עד שיום אחד הגיעה חללית החייזרים לכדור הארץ. החייזרים השקיפו על הכוכב והחליטו לנחות עליו. כשיצאו החייזרים מהחללית, הם ראו שמיים כחולים, עצים ירוקים והרבה מאוד חיות. עד שלפתע ראו החייזרים את בני האדם. בני האדם לכלכו מאוד את כדור הארץ, ובכל מקום שהם היו, הם השאירו אחריהם לכלוך וזבל רב. החייזרים היו מאוד עצובים, והם אפילו כעסו מאוד על בני אדם, אבל מה שהם ראו אחר כך היה הרבה יותר גרוע. החייזרים ראו חבורה של חיילים שנלחמים אחד בשני, יורים, מפוצצים והורסים את כל מה שיש לידם. החייזרים החליטו לעזור לבני האדם. הם הוציאו את המכונה המשוכללת שלהם שהביאו איתם מהחללית ויראו קרן של אור על כדור הארץ. קרן האור נקטה מהר את כל הלכלוך ועצרה את כל המלחמות בעולם והחזירה את השלום. וכך, המשיכו החייזרים בדרכם ונפרדו לשלום מאנשי כדור הארץ. וזה הסוף. עמרי, אני לא רוצה. יאלי, יונתן, ניר, קרין, תום, בקול, איתמר, דניאל, גיא, מתן, עינב, נועם, עדי, יאלי, עידו, אלמון, גל, גיא, מאיה, תואר, מה השם? עמי, דניאל,